אומר, אומר, אומר החפץ חיים, תשמעו את המילים הבאות, ואת זה רציתי שתשמעו. אומר החפץ חיים, כתוב בפסוק ויצוונו אדוני אלוהינו את כל הדברים האלה לטוב לנו כל הימים, למען תחיה כהיום הזה. אומר החפץ חיים, אני לא מבין, ויצוונו השם אלוקינו כל הדברים האלה למען לטוב לנו כל הימים. איפה זה כל הימים? זה העולם הבא, זה כל הימים, זה לא כל הימים, זה נגמר. כל הימים, שמה. כהיום הזה. שואל החפץ חיים, מה זה כהיום הזה? המילה כהיום הזה נכרה מיותרת. ויצוונו השם אלוקינו, טוב לנו כל הימים. מה זה כהיום הזה? אומר החפץ חיים, כי תדע לך שבעולם הבא שום דבר לא יכול לתת לאדם עלייה זולתי תורה. תורה, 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 תורה. אין הדבר שמרומם לאדם, אנחנו מדברים כבר בנושא שלנו, משהו שמרומם לאדם את המורל כמו תורה. תשכחו מזה, אין. אין, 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 אין. בראתי יצר רע בתורת תורת בלין, היצר הכי גדול, המנוול הכי גדול, זה להוריד אותך למטה, לתת לך להרגיש שאתה לא שווה כלום. מה מרים את המורל זה תורה? מה עושה שמחה? פיקודי ה' ישרים? משמח אליו, בשביל זה להבל בר מינן, אסור לו ללמוד תורה. אסור לו ללמוד תורה. יש כאלה מחמירים, אפילו שהם לא אבלים, הם לא לומדים. מטבלים על חורבן הבית, אומר, אני לא לומד. הלו, אין יותר מזה, תבין, אומר החפץ חיים, מה זה כיום הזה? אומר, כמו שהיום, אומר, אני אגיד לך מה זה כיום הזה, כיום הזה זה חף הדמיון. כמו שאתה מבין שהיום הזה, מה אתה עושה היום? אתה הולך עובד, מתאמץ לפרנסה, עוד כסף, עוד שקל, עוד פה, עוד שם. כמו שהיום הזה אתה מבין שאי אפשר לחיות בלי לאכול. אומר החפץ חיים, דע לך שכמו שהגוף צריך לאכול, גם הנשמה צריכה לאכול וגם המלאכים צריכים לאכול. אומר, מה חשבת? מה זה גוף? זה מלבוש, נכון? בתקל לבוש את החליפים ויחלופו. אדם מת, מוריד את הלבוש, את הגוף. אומר, הייתכן שאם אדם מוריד בגדי חול ולבש בגדי שבת, פתאום לא צריך לאכול? מה לא צריך לאכול? רק המזון של העולם הבא הוא מזון רוחני. מזון של העולם הזה כבר לא מתאים לנשמה. זה מזון גשמי. מזון רוחני עליון שהוא מזון של נצח. אומר החפץ חיים, וצריך מזון בעולם הבא. ומהו אותו מזון? זו אותה תורה שהבאת, זה מה שמחיה אותך.